טוב, אם הבנים שמחה. למה אם הבנים שמחה ולא האב שמח? כי יש פסוק אחר שאומר, והאם רובצת על האפרוחים ועל הביצים. זאת אומרת, האמא יש לה את האנרגיה, את הכוח, לרבוץ, לדגור, כמובן לא פיזית, אלא לתת אנרגיה של חום ואהבה ולעטוף ולגדל, עד שהביצים האלה בוקעות, האפרחים יוצאים מהקליפה בזמן שלהם. זה האנרגיה של האמא, להיות מעל הילדים, להיות מעל הבית, להיות שוחכת, להיות מגנה, להיות אוהבת, ואז הם בוקעים בזמן שלהם, בוקעים מהקליפה, וגדלים עם המון כוח והמון ביטחון. אז לכן אם הבנים שמחה, ואשת חי לתר אל בעלה, וזה כוח פנימי שיש לכל אישה, לכן אמרו כל כבודה בת מלך פנימה. בת מלך זה אישה יהודייה קשרה, בת מלך, הכבוד שלה, הכוח שלה, זה כוח פנימי, שיוצא החוצה בתוך הבית ושוחח על כל הבית. ואשת חי לתר אל בעלה, וכל כבודה בת מלך פנימה, וזה אשת חי לתר אל בעלה. עצמי עינייך ולכי לישון, מלאך שומר על פתח הבית, שומר את בנייך, תנוחי בינתיים. עצמי עינייך ולכי לישון, כי את מאור ראשון עובדת, שמחה ושותקת, קשובה ועוטפת. מבלי הרהור, מבלי לחדמה, את בשבילי אפילו שאני כבר ילד גדול, כל כך גדול, מבלי תירוץ, מבלי לחשוב. לשלומי את מתפללת בכל צעד, בכל נתיב השער, בכל עצמי עינייך ולכי לישון, חלות שבת שולחן לתפארת, פרח לפנות ערב, טרחת בת מלך. פקחי עינייך וראי איך כולם מסביבך כאן הערב מצאו את הדרך אלייך בת מלך. מבלי